כדי שובי לאדמתי. שולף המהיר, אז הזמן תם והתשובה הנכונה היא טובל ושץ בידו מילה בערמית ופנושה חיפוש. אני רוצה לחזור למצוא חש האמיתי במקור שלי, אני טוב גמור ושם אני מאמין בעצמי. אני אפילו נתן לי מכה בטעות, אני אביא על מידותיי, אני לא אגיב, אני אחייך ואני אמשיך הלאה. וזו הייתה האישיות של רבי עקיבא. אני לא יודע, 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 אני ל
ערב טוב, אנחנו כאן עם הרכזת החברתית של בית ספר הרב מימון. סיימנו מופע טריוויה חודש אלול, תשרי, רצינו לשמוע איך הייתה הפעילות. קודם כל מופע מרעיב, הילדים שיתפו פעולה, היה מאוד דינמי, מדהים. היה מקסים, זה היה מובנה, היה מאורגן, היה סדר מופתי, הכל היה מתוכנן, הייתם ממליצות בחום ובאהבה. לבאים אחר כוח, היה מאוד מאוד יפה. שלום למנהלת שמנקה פה כדי שהכל יהיה נקי, מדהים. רציתי לשמוע איך היה המופע שלנו. כמו הניקיון שאני מנקה את האולם, היה ערב של ניקוי, ערב נקי, ערב זך, ערב טהור. משלב שירה, משלב שאלות חשובות של מחשבה על החודש המיוחד הזה ועל היום המיוחד שאנחנו לקראתו, יום הכיפורים, ותודה רבה ליאיר, היה ערב מדהים. קודש לכל אני חי עם האמת שמשתוללת בי עם אלף הרגלים עם כל צלקת שעל פניי